ראיתם את התמונות ביחד איתי. יהודי עובד במרכול, בא אליו רוצח ערבי, ישר אל העורף, כמו שהם רגילים, עם הסכין, לבוא ולשחוט. ויהודי נלחם על חייו, דקה וחצי הוא נלחם על חייו, ועכשיו הוא נאבק על חייו בבית חולים. אבל אני שואל את עצמי, מי יאבק על חיינו? צה"ל, ממשלת ישראל, במה הם עסוקים? צה"ל יודע לנצח. את מי הוא יודע לנצח? הוא יודע לנצח את אלאור עזריה. הוא יודע להגיד שמי שנלחם על חיינו, הוא ישב בכלא. ביום ראשון אלאור עזריה בכלא. משטרת ישראל יודעת לפענח את הרצח לאחר מעשה. מיכל חלימי, באבן הוא רוצץ לה את הראש. חבורה שלמה של אנשי דאעש. זה דאעש, הם שרפו את גופתה, אתם מבינים את זה? היא הייתה בהיריון מתקדם, הם שרפו את גופתה. אז משטרת ישראל יודעת לפענח את זה לאחר מכן, והשב"כ יודע לזהות את הנתיב של הרוצחים שבאו מאום אל פחם אחרי שהם רצחו. זהו, נמאס לנו. את האויב צריך להכות לפני שהוא בא לרצוח אותנו. את האויב צריך להכות במאורות שלו. את האויב צריך להרתיע. אם אני היום בממשלה, אלאור עזריה הופך להיות אלוף פיקוד. אלוף פיקוד! כי כל אלה שהם מקצועיים אבל לא נלחמים באויב, הייתי הופך אותם לטוראים. אנחנו צריכים מישהו שיש לו רוח לחימה, את מי שיודע שאת האויב צריך להכות, ומי שבא לרצוח חייל לא יכול לצאת בחיים מזירת הרצח. כל פעולה אחרת מפקירה את חיינו. עוד פעם יפענחו רצח? עוד פעם יגידו לנו שהשב"כ היה שוהה בלתי חוקי? נמאס לנו. אנחנו רוצים שהאויב יבין שאנחנו לא פריירים שלו, שאנחנו נקה אותו שוק על ירך, שהכפר ממנו יצא המחבל, לא יעשו לו כתר נושם. הם לא ינשמו, הם לא ינשמו, ימחקו להם את הכפר, שכל העולם כולו יצעק. אבל יהודי יוכל ללכת לעבוד במרכול בלי שישחטו אותו מאחורה. מה יותר חשוב? להיות מוסריים ולתת להם לשחוט? או להיות הגיוניים ולהכות את האויב שוק על ירך? אז אני מאוד מבקש מכם, תשתפו את הסרט הזה. אנחנו דורשים, הבא להורגך השכם להורגו. צריכים פה הנהגה עם עוצמה יהודית. זאת לא סיסמה, זה בעצם צו החיים שלנו.